היום זה היום האחרון שלי בתור בחורה, באתי לומר ילדה, בת 28, לא, סליחה, עדיין לא, 27. וכן, אני עדיין ילדה בתכלס, ככה אני מרגישה לפחות. איך זה מרגיש? Same same new name, כמו שאומרים. זה מרגיש אותו דבר. פשוט החלפתי גיל, זה הכל. חשבתי שזה יכול להיות מגניב אם אני אשלב את היום האחרון שלי בתור בת 27 עם היום הולדת שלי בתור בת 28. האמת שגם היום אני חוגגת, גם לחברה שלי וגם לי, יותר מאוחר. ורגע, אני מגיעה למקום הנכון או שאני שוב פעם קצת מעופפת? לשם שינוי, הפעם לא טעיתי בניווט, זה משהו חדש. אולי ככה לכבוד היום הולדת אני פתאום טובה בכיוונים, סתם לא. אני הולכת עכשיו לחגוג, להרים, לאחת החברות שלי שחוגגת יום לפני יום הולדת. אם אתם זוכרים, גם שנה שעברה חגגתי איתה, נראה לי נאבדתי, או שלא. סליחה? אתה בעלה של מתן? ידעתי. טוב, הגעתי למקום הנכון בקיצור. וואי, אבל הקדמתי. פדיחות, למה אני מקדימה תמיד? זה מתחיל רק באחת. עכשיו השעה 12:55. פה, שהמצלמה... אוי, מטפטף כאן. וואי, שהמצלמה לא תיפול. אחרת זאת תהיה מתנת יום הולדת לא כיפית בכלל. בקיצור, יש כאן מלא מוסכים. הכי לא קשור בעולם. בואו תראו את הלבוש שלי. אבל לא משנה, העיקר אף אחד לא מסתכל. ככה הביטחון העצמי שלי בשמיים. אוקיי, זהו, לבוש שאני בדרך כלל לא. שמאלה, מה זה? אני בדרך כלל לובשת, נוח לי, שמתי לב שאני כל הזמן הולכת עם הסטייל הזה. אני לא יודעת, אולי זה סטייל צעיר או שלא. תכלס, אתם יכולים ללבוש מה שבא לכם, באיזה גיל שבא לכם, זה איך שבא לכם. והנה מישהו עכשיו יסתכל עליי כזה, מה? היא עושה. אני רגילה למבטים האלה של weird. כן, אבל אז זה קצת כזה מוריד לי את הביטחון, ואז אני מורידה את המצלמה במקום להעלות אותה. אז יאללה, בוא נלך ליום הולדת. Oh my god, הקדמתי. וואי, שלום. יו, הקדמנו ממש. כמה מצלב, גברת. כן, מזל טוב לילדת היום הולדת. איזה מהממת. וואו, תראו את הלוק. איך זה להיות? בת 30? אותו דבר. אותו דבר, נכון? שום דבר לא השתנה. וואי וואי, המקום האהוב עליי. וואלה, באתי רעבה. אז תודה מתן על ההשקעה. אז היום הולדת שלה בלופט. ככה זה נראה, סופר השקיעו. יש כאן עמדת צילום, עמדת די-ג'יי. אפשר להתחפש. ממש קשטו כאן. מראה כדי שאני אוכל לראות את עצמי. מרנין חושים. יש כאן ממתקים. ויש כאן עמדת צילום. עם בלונים, רשום כאן מתן 30 birthday, וזאת העוגה, וואה, מהממת ברמות, והבלונים, וואו, וגם כאן יש ממתקים. מסתבר שהכניסה מכאן, אני נכנסתי מהמטבח ופתאום אני רואה את אביב, אני רואה אותה עולה מכאן, אני כזה, מה איך הגעת לכאן? מיכל נכנסה מאיפה שטעים להיכנס. בדיוק. אני ליטרלי הייתי פה, איך לא ראיתי שזאת הכניסה? פיפי, טוב, הכניסה הזאת הרבה יותר יפה מאיפה שאני הגעתי. אז עכשיו בוא ניכנס באמת. וואי, איזה יפה למעלה. וואו, נדיר. הג'ינג'ית שלי! שמתי לעצמי צלחת של אוכל, ועכשיו אני אקח שתייה. בואו תתקרמו כולם, כל מי שפה, בואו תתקרמו, בואו נעשה לשמח, בחייאת. עכשיו אתה עושה רגעים, תגידי, זה כמעט טובה, שאני אמרה, תעשו כמו מה טובה. פחות, אהו, שבא, סגל בא, סגל בא. מיכל, אתי ראשונה, תעשה נזכרים. אחד, שתיים, שלוש, שתיים, אחת. מיכל, תעלי.
ניזון! מאחורי הקלעים לעמוד של הג'ינג'ית, ברי הג'ינג'ית למי שלא ידע, בטיק טוק. יצא לכם פעם לגנוב מישהו מרשת שין. ברור, אני גונבת את של עירית. כל יום, אני נוסעת עדליה. עכשיו נופל לסימון, גברת. טוב, האירוע נגמר. איך אני אוהבת את המזכרות האלה? זה תמיד כזה פיפי להסתכל על זה אחר כך. נשים את זה כאן. שמתי לב שכל הצד הזה זה רק מזכרות שלי. אז עברו כמה שעות, אני נחתי, השעה כבר 7:58. איך בא לי את זה עכשיו? זה הלוק שלי להיום בערב. אפילו הסקרנצ'י מתאים ללבוש. יאללה, בוא נצא לדרך. אז עכשיו יום שישי בערב, ואני הולכת למסעדה עכשיו לחגוג את היום הולדת שלי עם כמה חברות שלי מהצפון. אנחנו תמיד תכלס בימי שישי נפגשות, יוצאות ביחד, וחשבתי למה לא לעשות את זה גם לקראת היום הולדת שלי, שיש לא היום, אבל יום אחרי זה, כאילו בחצות, בקיצור, לחגוג איתן עד חצות, עד ה-22 שזה היום הולדת שלי. כמה פעמים בבלוג הזה אמרתי את המילה יום הולדת, די. ייי, אני הגעתי. אני יודעת שכמה לא יכולות להגיע, אבל לא נורא. איך אומרים, מה שבא, ברוך הבא. מסתפקת עם מי שיש, במה שיש. העיקר שיהיה מי שישמח איתי. הבנות הגיעו, רמי. וואי, הכל כתום, אי אפשר לראות כמה הזר יפה, רוצה להראות להם? אמא שלה עשתה לי זר, והוא בצבע ורוד ולבן, אי אפשר לראות את זה בגלל התאורה. תודה, ענקת הכתר. זר לילדת יום הולדת. תודה, ואני סרקתי. מקסים, כן, בדוקשה. ואני החזקתי באוטו. רמי יודעת שאני ממש אוהבת פרט, ויש לה פרט על הג'קט. זה פריט הספנים זה. תקשיבי, ההוגה שהכינו לך, מה זה משלמת? נכון, היא מאמנת, ממש. בזמן שכל הבנות מלרלרות להן, קבלו. זאת מאי, זאת בר, זאת נויה, זאת אורטל, יש לנו את דידי ועירית הצלמת, קורל התאומה של אורטל ורמי. קיבלנו פה מנה, אנחנו לא יודעים אם זה טעים, אנחנו, אני מקווה שנוכל לשרוד. אני הולך לאכול. מי תואמת? אני. יאללה. לשם שינוי, אני לא הזמנתי את הסושי, אני הזמנתי רמן, ותודה רבה על התאורה רמי. תודה לכל המלצרים החמודים, תודה רבה. לא נורא, לא צריך זיקוק, אני חיה בלי זיקוקים. זיקוקים, השמיים שם. לא צריך להרים. אני על ספה במלך. 28 פעמים צריך להרים אותי, אתה לא תצליח. בננה לוטי. נראה אש על הגולש, כאן יש משהו עוגה עם לא יודעת, גם עוגת שוקולד עם גלידה. פספסתן! מה היה? אתן לא הייתן כששרו לי יום הולדת. לא, זה עוד בגלל. מה, נפיים למה? רצו להרים אותה. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לעצמי. איך כולן מצלמות? יאללה בתיאבון. תצמו, תצטדו, תברחו, תברחו, זה הזמן לברוח, קדימה. יאללה, תעשי לנו טעימה, קדימה. שימי לב, קודם כל לקחתי את הזה, עכשיו את הגלידה, והכל ביחד. זה קיבי, תני לנו את זה, בתיאבון, נשמה. טעים? מושלם. השתלטתי על המצלמה של מיכל. אז עיני אליי. רגע, אבל זה מה שלך איבדה פוקוס. לא נורא, שתקפוץ. כל המסעדה כבר הלכה. אני רוצה להגיד לכם באמת, תוך כדי שאני מחזיקה סכין. תודה רבה שהגעתן, אני מאוד מעריכה את זה. זה לא משהו שאני עושה בדרך כלל בימי הולדת. ואני אוהבת את כולכן, כל אחת ואחת מכן בחרתי אתכן. בחרתי אתכן. בפיצטה. כי אני באמת אוהבת אתכן, כאילו לא חרת ולא ברת. ואני שמחה שאתן בחיים שלי ושניפגש עוד מלא בסופאשים ובחתונות. אמן. ובלידות. וזהו, שיהיה לנו לחיים, מזל טוב לכולכם. לחיים. עם הקנקן. עם המים. זה עכשיו. 4, 3, 2, 1. היום
28, זהו, שכחתי מה זה להיות בת 27. הזדקנתי, יש לי עכשיו, כמו שאתם רואים, הפנים שלי כבר יפות מאוד. אוקיי, אז תקשיבי, התחיל לך קצת קמטוטים באזור. כן, אני שמה לב. יש כאן עוד מישהי בת 28? נויה, ו... זהו? זהו. בקרוב אצלך? לא, אני בקרוב גם אצלי. אה, ממש, כן. מי עוד בקרוב אצלך? יש לי שבוע הבא יום הולדת. איך אנחנו? אה, שבוע הבא היא תהיה בת 16. טוב, ברו שלנו 30. אני המבוגר האחראי. כן, ממש. כל אחת כאן התלבשה כמו ברץ. אני פשוט חייבת לתעד לכם את זה, איזה מהממות! קבלו את ג'ייד שלנו, תרתי משמע, וואו! וואו, יפות, איזה חברות יפות יש לי! The next morning. שבת בבוקר, יום יפה, דו-דו-דו. בוקר יום הולדת, אני נשמעת כמו קרפדה. חזרתי הביתה באיזה 2:30 בלילה. הרשיתי לעצמי ככה להתפנק ולישון עד מאוחר, כי וואלה, מותר לי, למה לא, יום שבת. השעה עכשיו, 10:28. ככה אני נראית. זה הלוק המרנין חושים שלי. וואו, מדהים, משגע. הכל נטורל. כן, דחוף להתקלח ולחפוף. וואלה, אני מרגישה הכי פתוחה איתכם. אין לי בעיה להראות לכם את המציאות כמו שהיא. כבר חוזרת אליכם. אוקיי, אני חזרתי אליכם. רעננה. יאללה, בוא נתחיל את היום. אני שמאלה, מתרגשת. זה ה-OOTD שלי להיום. תמיד ביום הולדת שלי אני אוהבת, אתם יודעים, כזה להתלבש, מן הסתם. כאילו אני אוהבת כזה טיפה להתגנדר, שאני ארגיש טיפה יותר חגיגית. קודם אני חייבת דחוף קפה. יפה שלי, אני אוהבת אותך מלא מלא מלא, את יודעת את זה. את בן אדם קסם, באמת, את עושה כל כך טוב לאנשים, ואת כאילו כולך מכילה, וכולם אוהבים אותך, באמת, ואת כזאת חרוצה, באמת, זה מה שהכי כאילו מעורר השראה בך, באמת, פשוט עושה את הדברים שאת צריכה לעשות, והולכת אחרי הדברים שאת רוצה, וזה מדהים, אז באמת מקור השראה ענק בשבילי, ואני חולה לך על הצורה. פתחתי עכשיו את האינסטגרם ואת הוואטסאפ, וואי, תקשיבו, ההודעות שלכם, כאילו הברכות שרשמתם לי ליום הולדת, זה נשמע פלצני, אבל באמת באמת ריגשתם אותי, אני בדיוק עכשיו כזה ניסיתי לענות לכמה שיותר, וגם לחברים שלי המדהימים, שאיזה כיף שיש לי אותם בחיים האלה, באמת, שום דבר לא מובן מאליו, ואני כל כך מעריכה את זה. אני כבר אגיד מראש שאם רשמתם לי ברכה פה בתגובות או באינסטגרם ועוד לא עניתי לכם, אני באמת מנסה להגיע לכולם, למרות שזה קצת קשה. אז אני רוצה באמת להגיד לכם תודה רבה. איזה כיף לי שיש לי אתכם. תמשיכו להפיץ אהבת חינם. ומאחלת לכם לקבל בחזרה אהבת חינם. וואי, אני עייפה בטירוף. תמיד כשאני מחליטה לקום מאוחר, אני אחרי זה גמורה מעייפות. ודווקא כשאני קמה מוקדם וישנה ממש קצת, אז אני ממש ערנית. כזה, העיניים שלי נראות כזה... אז האמת שבכל יום הולדת שלי אני חוגגת עם ניקיטה. ניקיטה בעבודה עכשיו, גם אתמול הוא היה בעבודה. זה יצא לנו מצחיק, כי כשאני עכשיו בבית, ניקיטה בעבודה. כשאני הייתי בחוץ, ניקיטה היה בבית. אז כן, הוא גם עכשיו בעבודה. הוא הגיע יותר מאוחר. היה לי מה זה כיף אתמול. באמת הרבה זמן שלא נהניתי ככה. אני לא יודעת אם אתם צופים הרבה זמן בוולוגים שלי, או שרק לאחרונה הצטרפתם. אם ראיתם את הוולוגים של הימי הולדת שלי, אני אשים לכם פלייליסט, קישור בתיבת מידע למטה, שיש בו את כל הוולוגים של הימי הולדת שלי. אני בדרך כלל לא חוגגת עם חברים. תמיד אני חוגגת את היום הולדת לבד או עם ניקיטה. לא כי לא בא לי לחגוג עם חברים, ולא כי בא לי להיות לבד או משהו כזה. כאילו לפעמים כן, אבל... החיים שלי שלמים עכשיו. עד כמה שזה נראה שאני אוהבת תשומת לב, כי אני כאילו עובדת בעבודה שיש בה תשומת לב. זה שאני מצלמת סרטונים ליוטיוב. זה שאני עושה הופעות לפעמים, מפגשים, מצלמת את עצמי, עורכת את עצמי, רואה את עצמי כל הזמן על המסך. כן, זה נשמע כזה נרקיסיסטי. אין מה לעשות, להיות יוטיובר צריך טיפה נרקיסיסטיות לפחות. אני כאילו תמיד הרגשתי לא בנוח כזה להזמין אנשים שיבואו במיוחד בשבילי, יחגגו אותי.
אפשר לומר, את עצמי. יכול להיות שזה בגלל שבילדות שלי, אז בוא נגיד הימי הולדת שלי היו, אני לא אגיד בודדים, אבל ביסודי נגיד הייתי עושה ימי הולדת עם, אתם יודעים, הבנות בכיתה, והן לא היו ממש חברות שלי, הן היו חלק מהן מתבריינות אליי. אז בחטיבה כבר הייתי חוגגת את זה עם שני החברים הכי טובים שלי עד היום, הראיתי לכם אותם, טל וליאור, ובאמת זה מה שהיה, כאילו חטיבה תיכון פשוט חגגתי איתם, או שחגגתי עם המשפחה שלי אם לא איתם. אני סוג של רגילה ליום הולדת בודדה או יום הולדת מצומצמת, נגיד ככה. לא יודעת, אני פחות מתחברת לתשומת לב של יש לי יום הולדת, כולם תעשו סביבי שירים וריקודים. מצד שני, אחרי אתמול היה לי דווקא כיף. כאילו, אני חושבת שכל כך הרבה זמן חשבתי שאני לא אוהבת את זה, ואז כשראיתי שדווקא אני נמצאת עם אנשים שבאמת אוהבים אותי ולא מתבריינים אליי, זה הרגיש הרבה יותר טוב. זה היה סוג של חוויה מתקנת ממה שהיה לי בתור ילדה. אז מלא שנים שלא חגגתי עם כל כך הרבה חברים יום הולדת. תמיד יצא שביום הולדת שלי או חגגתי למישהו אחר, או שחגגתי פשוט עם ניקיטה בשנים האחרונות, וזה היה נורא מרענן קצת לגוון. גם קצת חששתי שיהיה לי הקיץ של אביה. אם קראתם את הספר או ראיתם את הסרט, אז אתם בטח מבינים למה אני מתכוונת. אני באמת מודה שזה לא המצב, כי אני יודעת שיש ילדים שכן זה קורה להם. באמת שזה כל כך עצוב. באמת תעריכו כל בן אדם ש מגיע אליכם ליום הולדת, או שאומר לכם מזל טוב, ואם לא קיבלתם מתנה, אז אל תתבאסו, המתנה האמיתית זה זה שיש איתכם אנשים שאוהבים אתכם ושאכפת להם מכם, אז תגידו תודה על מה שכן יש. לא חשבתי שנעשה כאן שיחה נורא רצינית. סתם, מסקנות של בוקר. אני רוצה עכשיו להתאפר. אז האמת שאתמול לא הזמנתי את כל החברים שלי, יש לי גם חברים קרובים מהמרכז ומהדרום, אבל רציתי לחגוג עם החברים מהצפון, כי אני אגיד לכם, לא היה לי נעים להזמין אנשים מרחוק, גם זה יום שישי בערב, וגם להביא אותם עד לצפון, כאילו, סתם לסבך אותם. אמרתי רק מי שגרה באזור שלי אני אזמין אותה. הזמנתי 12 והיינו 9 בנות, מבחינתי זה מספיק. ככה יכולתי באמת לדבר עם כל אחת ולהגיע לכולן, שזה באמת מה שהיה לי חשוב, שלא נהיה יותר מדי כדי שאני אוכל באמת להתרכז בכל אחת. החלטתי גם שזה יהיה רק בנות, אז הכניסה לבנים הייתה אסורה, סתם. 28 שנים אני חיה, מקסים. אני רוצה בהזדמנות זאת לאחל מלא מזל טוב להורים שלי. היום הם חוגגים 28 שנים שהם הורים, שהם אמא ואבא. כאילו תמיד שאני חוגגת יום הולדת, אז אני אומרת להם גם אתם חוגגים, כי אני הפכתי אתכם להורים. כאילו אני האחות הבכורה, אז קרדיט אליי. אגב, תגידו לי אם אתם אחים בכורים, תחשבו על זה, אתם חוגגים עם ההורים שלכם בתכלס? אני קרובה לגיל 30, יש לי עוד שנתיים, ותקשיבו, משום מה אני מרגישה יותר צעירה, שזה מוזר. אשכרה לפני 10 שנים הייתי בת 18 בצבא, איך? אני באמת מרגישה כאילו אתמול הייתי בצבא, לא במילואים. איך אומרים, הזמן טס כשנהנים. אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג, אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו, למשפחה שלנו. פשוט תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם. ואם אתם רוצים לעזור לי לקדם את הוולוגים, מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להגיב לי משהו. שאלת הוולוג, מה התאריך יום הולדת שלכם? אם הייתי יכולה להגיד למיכל הקטנה, מיכל הקטנה, המבין יבין, איך היא תהיה בגיל 28? איך היא תרגיש? מה היא תעשה? מה יהיה המצב שלה? אני חושבת שמיכל הקטנה היא פשוט הייתה בהלם, גם לטוב וגם לרע, כן? לא יודעת, בתור ילדה אני כל כך לא האמנתי שאני אגשים את החלומות שלי, כי אנשים אחרים לא האמינו בי, כאילו המשפחה והחברים הקרובים כן, אבל האנשים, אתם יודעים, אלו שלא היו נחמדים אליי בלשון המעטה בבית ספר, אז מאוד הורידו אותי, וזה גרם לי לפקפק בעצמי, כאילו להיות בספק אם אני באמת אצליח, למרות שכל הזמן אמרתי בכל רם, אני אראה לכם, אני אצליח, אני אגשים את עצמי. והם היו צוחקים, ובלב אמרתי לעצמי, אין מצב, אני לא אצליח. הם צודקים, אני אפסית. אני שמחה שלא הקשבתי להם, אני שמחה
אהבתי מהחיים שלי את כל האנשים האלה, הרעילים. אז באותה תקופה בתור ילדה הייתי בטוחה שזה הסוף. כאילו, הכל שחור ולבן. אין ורוד, אין אמצע. אני אתקע איתם לנצח וזהו, נדפקתי. ולא הבנתי שבשנייה ש... וואלה, התגייסתי לצבא, זהו, הכל השתנה. כאילו, אחרי התיכון, שכחו. אתם יודעים מה? אחרי צבא גם, הכל משתנה. ברגע שאתם אחראים על עצמכם ועל החיים שלכם, ואתם כבר לא במסגרת בית ספרית, אתם כאילו, אתם קובעים. כל הדרמות שהיו כשהייתם ילדים, הם לא יהיו כשאתם תהיו גדולים, כי אתם תבחרו אם להעיף אותם או להשאיר אותם. איך? התלהלכתי. וגם אם עכשיו אתם נמצאים בבית ספר ואתם לא יכולים להעיף מכם את האנשים האלה שעושים לכם רע, כי מה לעשות, אתם נגיד תקועים איתם באותה כיתה, גם אני יכולה לדבר ככה, סתם, סורי, אני פשוט מדברת עם הידיים יותר מדי. פשוט תתעלמו מהם, אל תתייחסו אליהם. אל תיתנו להם את היחס שהם רוצים. תנסו להתרחק מהם, אם זה לא מצליח, תדברו עם איזה מבוגר אחראי, מורה, הורה. אתם לא צריכים לסבול את זה. ואני מבטיחה לכם שיום אחד אתם תצחקו על זה, או אתם יודעים מה? גם אם לא תצחקו, יום אחד אתם תראו לכולם מאיפה משתין הדג. שיחת מוטיבציה עם מיכל. אלו הדברים שהייתי אומרת למיכל הקטנה. כי אז כשהייתי ילדה, לא היה לי מי שיגיד לי את זה, אז לא היו רשתות, לא היו סרטונים ביוטיוב. יש מצב שאם מישהו היה אומר לי את זה, אז זה היה משנה אותי, וזה היה משנה את הדרך שלי, וכנראה שלא הייתי עוברת מה שאני עוברת היום, כאילו. זה דברים שלמדתי עם הזמן, אז לא הייתי אומרת לה כלום. הייתי אומרת לה רק, יהיה בסדר. אני כן אומרת לעצמי, איזה בסה שלא הייתה לי דמות להסתכל עליה, כאילו חוץ מההורים שלי, כי בגלל שלא היו אז את כל הרשתות, אז לא היה לי איזה יוטיוברית, או איזה משפיענית שתוכל ככה לכוון אותי. מצד שני, אני אומרת, וואו, יש לי את הכוח לעשות את זה. כאילו, אם לי לא היה את זה, אז אני זאת שיהיה הבן אדם הזה שעוזר לאחרים, שמוביל אותם, שמצליח להשפיע עליהם. האחות הגדולה. כאילו, הלוואי והייתה לי אחות גדולה. מצד שני, אני אומרת, הכי כיף לי להיות האחות הגדולה. גם בשביל האחיות שלי, וגם הייתי רוצה שתרגישו שאני האחות הגדולה שלכם, או שאם אתם יותר גדולים ממני, אז שאני חברה שלכם. תכלס, זאת המטרה שלי. שלי, להשפיע על אנשים ושפשוט הם ירגישו שהם לא לבד, שהם לא ירגישו מה שאני הרגשתי בתור ילדה. עד כמה אני חופרת מאפס עד מיליון ואחת, איזה קרינג'. Oh girl, snatched. היי הני, מה קורה? זה איפור שיצא לי. אימאלה ואבאלה וסבתא אלה. אגב, מאי נתנה לי טריק ממש טוב. להכניס את הזר פרחים למקרר, כדי שהפרחים לא ינבלו. וואי, זה כאילו, תראו, זה חי. וואלה, טריק מעולה. אוי, איזה יפה זה. וואו, זה ממש מתאים לחולצה. בא לי לפתוח את המתנה שאירית הביאה לי. באמת שלא היית צריכה. היא הביאה לי מסבון. אוי, זה עטוף ממש יפה. וואי. אופה. יואו. אימא לעזר אח טוב. אז יש כאן מפיץ ריח. כמובן שיש גם את המקלות. אולי אני אפתח אותו ואשים אותו עכשיו. וואי, זה נפתח כמו בקבוק יין. או, נפל לי מהזר. לא נורא. אוי, לא. לא! עכשיו איך אני אפתח את זה? שמן למקלחת. זה בריח של לבנדר תפוח. ו... קרם ידיים. מיוחד בחורף, אני וניקיטה פשוט מחסלים את הקרמים לידיים. קרם רגליים. נורא הכרחי בחורף במיוחד. תודה רבה, אירית. תראו מי חזר מהעבודה. היי. אוכל או בננה. בננה זה טוב. תאכלו בננה. האמת שכן. סתם. אז כן, איך היה בעבודה? מוש מוש, עבר מהר. גם אתמול היית בעבודה. נכון, גם אחר אני בעבודה. אז אני ואתה לא התראינו, אבל ניקיטה חזר הביתה ודבר ראשון אומר לי מזל טוב. נכון, ואני אוהב אותך, ואני מקווה שנזכה לעוד לפחות עוד 28 שנים, ועוד כמה פעמים ככה שנגיע בסופו של דבר ל-120. פלוס. נכון. ותזכרו שעכשיו אני שוב גדולה מניקיטה בחצי שנה. תזכרו את זה, למה זה פרט מאוד חשוב. כן, כי אני עכשיו 28 או 27, אז כאילו
הוא ילדון. אני המבוגר האחראי, אני עושה עליו בייביסיטר, סתם לא זה נשמע רע. את זוכרת את הסרטון שאני עשיתי בייביסיטר למיכל הקטנה? אוי לא, אני אשים לכם קישור למרות שאני די מתביישת בזה. כאילו כן, זה התכנים שהפעם הייתי אוהבת ליצור, היום פחות. אז אני לא עושה אותם. אבל בכל מקרה, אני רוצה לנשק את הגלוט שלי. בטח. לא, אתה תערוס את זה. יש לי מתנה בשבילך. יאה. אז שנייה, רק מעיף. כבר נראה לי יודעת מה זה. אבל... איך אני יודעת? כשאמרת, את יודעת מה זה, אמרתי, זה כרטיס זיכרון. כי אתה יודע שאני אוהבת כרטיסי זיכרון למצלמה. לא, אבל שכחתי לגמרי שאמרתי לך שאני צריכה לקנות כזה. תמיד בימי הולדת אנחנו מביאים אחד לשני משהו. אז בגלל שבאמת אני לא צריכה כלום, כאילו, ברוך השם, לא חסר לי כלום. קשה עם מיכל בקטע הזה. כן, לא, אני לא צריכה אודם חדש, אני לא צריכה חולצה חדשה, אבל שמתי לב שאני צריכה עוד סוללה למצלמה הזאת שאני עכשיו מצלמת איתה. אז אמרתי לו, טוב ניקית, אז או שאני אקנה לעצמי, או שכאילו אני פשוט אשאיר לך את זה. הוא הביא לי כאן סוללה למצלמה, זה של קנון, אם אתם מחפשים. אני אגיד לכם למה אני צריכה עוד סוללה. א', כי הסוללה שלי כבר ישנה, וב', כי שמתי לב שאני כל כך חופרת בסרטונים, שפשוט הסוללה נגמרת מהר. ואז אני צריכה להטעין, ואין לי כוח לחכות, עד שכאילו... כן, זה עושה את הווייב של הצילום. כן, וואי, זה בול אותו דבר נראה לי. כן, כבר בדקתי את זה במתן, זה מתאים. יופי. לא רציתי להביא לך את זה ואז תגלי שזה לא... יופי, יופי. זה מצחיק, כשבאתי לאסוף את זה מנקודת איסוף, הם מביאים לי כבר את המעטפה. אני אומר להם, אני צריך איזה תעודה, להראות לכם משהו, לחתום. ואז היא אומרת, לא... ואומרת, כוכב רשת, משהו כוכב רשת. לא הבנתי מה הקשר, נראה לי זיהו אותי פשוט בחנות. אוקיי. או משהו כזה, כן. החנות לא נקראת כוכב רשת, ושום דבר, לא כוכב ולא רשת, לא קשורה לשום דבר. לא הבנתי, אמרתי, תודה, יאללה, ביי. יופי. איך יפה לי? הכל יפה לך, וזה... יותר מדי יפה לך. תודה רבה. האמת שניקיטה עדיין לא ראה את ההוגה. הוא גם לא ראה את הוולוג שחיים ענבה ואני הכנו את ההוגה. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, אם לא ראיתם איך הכנו. הוגה, הוגה, הוגה. אז זאת העוגה שהכנו, היא נראית מושלמת, והנה אני ברצית. על זה צחקת? כן. יפה. זה חכם, אה? זה רעיון שלי. זה מאוד מצחיק. האמת, חשבתי בהתחלה שזה רעיון של חיים, אבל עכשיו הכל מסתדר לי בראש. כן, אמרתי לו שאני רוצה ברץ, אבל גם רציתי להיות חלק מהברץ. אתה מבין? כן, הגיוני. אגב, הרבה אמרו לי שהם לא מכירים את הברץ. אז אני מבינה שהיום זה כבר פחות פופולרי, אבל בדור שלי, כאילו, אז כשהיינו בתקופה, סתם. זה היה מאוד טרנדי, כאילו, זה היה מאוד מוכר. אז תגידו לי אם גדלתם על הברץ, ואם כן, אז איזו ברץ אתם הכי אוהבים? קלוי בטח. אתה הכי אוהב את קלוי? באמת יש ברץ שבשם קלוי? נכון. סתם זרקתי שם. איזה שקרן. אולי בתת מודע. אני זכרתי שיש מישהי קלוי, אבל אני כאילו לא גדלתי על ברץ. האמת שקלוי דומה לך. היא הבלונדינית. ואני בלונדינית? לא, אבל יש לך עיניים כחולות. היא עיניים כחולות, שיער בלונדיני. שפתיים גדולות. בא לי האמת לעשות עכשיו כזה תמונות וסרטוני טיק טוק גם לאינסטגרם. אגב, מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, אני אעלה לשם את כל מה שאני מצלמת עכשיו. ניקיטה יעזור לי לצלם. ייי! חיכיתי לו. וואי, זה כבד! ארבע, שלוש, שתיים, אחת. אוי. נחלחתי את השיער. לא. איך אני נראית? מיליון דולר. וואו, טעים. טוב, אני אשטוף את הפה. אני מקווה שצילמת. פתאום אתה אומר לי, לא לחצתי על רקורד. וואו. מה? לא מאמין. לא לחצתי... די, אל תשקר לי. לא מאמין.
די, די, ניקיטה, די. ניקיטה הסתלבט עליי, כאילו שאני לא מאמינה לו. אל תדאג, אני סומכת עליך, אני יודעת שאתה טוב בזה. סתם אתה יודע, קורא לטובים ביותר. זה נראה כאילו יש לי זקן. אני סנטה קלאוס. אי אפשר לשחזר עוד טייק, זה טייק אחד וזהו, אז גם אם יצא גרוע אני אעלה את זה לאינסטגרם. אם הגעתם מהוולוג, אז תגיבו בסרטון שהעליתי לאינסטגרם, אולי אני אעלה את זה גם לטיקטוק, אז תגיבו שהגעתם מהוולוג. אני רוצה לראות כמה מכם הגעתם עד לחלק הזה בוולוג, ובאמת צפיתם בו, ואני אסמן לכם לבבות לכל מי שהגיע מהוולוג. עכשיו סוף סוף נאכל את העוגה. אומייגאד. אז אני אוכל את יסמין. איזה כיף זה לאכול ברצית. תגיד לי אם הראש שלי טעים. וואו, וואו, זהו, הרגת אותי. טעים. הרגע לא, כולנו חיכינו לחתוך את העוגה. הצלחתי. הוא נראה לי נחתכתי. מה? בקטנה. ככה זה נראה. ימי ימי. ממש פודקאסט הזוג הזה, רק שהחלפנו מקום. יואו, נכון. אגב, סיימנו את הפודקאסט שלנו, ואם אתם רוצים להקשיב לכל הפרקים, אז הם גם זמינים עכשיו בספוטיפיי, גם מן הסתם יש אותם ביוטיוב. נכון. סרטון וידאו שממש אפשר לראות אותנו יושבים ומדברים. והנה השוקו שלך. תודה. מי שרוצה להקשיב קצת על הזוגיות שלנו, דיברנו באמת על מלא נושאים, אז אני אשים לכם קישור של כל הפלייליסט של כל הפרקים בפודקאסט. הזוג הזה! וזהו, כן. טעים. טעים. חבר של טל, מחר יש להם הולדת. רגע, חבר של טל? טל כהן, חברה שלי. שהיא גם יוטיוברית. אז הוא בא אליה הביתה, הביא לה זר, ויש עליו פתק. שרשום, תארזי מזוודה, תשים לברצלונה. והיא הייתה בהלם. וואי וואי, יפה. אני לא רומזת, אל תדאג. תסיימי את העוגה, למטה יש פתק. ממש. שתי פיקרים. אתה שוטף כלים. זה המולדת שלי. בסדר. במולדת שלך אני אשטוף כלים. עברו כמה שעות, השעה כבר 8:30. כבר מוצא שאני יוצאת עכשיו עם חברות לסטנדאפ של גיא אוכמן. ובוא נעשה משהו שמלא זמן לא עשיתי. שימי שימי יהיה, שימי יהיה, שימי יואו. ויאללה, בוא נצא לדרך, אופסי. הגעתי. הכרטיסים בידיי. זה בחור לא בולט. אני גשם! אני גשם! צריך להיות בזוג של שירה! תודה, היה כבוד להופיע מולכם באמת. שיהיה לכם שבוע נפלא! איך היה? וואי, היה ממש מצחיק. לא, את צריכה להגיד פיפי! פיפי! חרסנטנית! אחיה, אחי, לא קרה! תסתכלו איזה יפה אורטל התלבשה. הנה הקומיקאי שלנו. רגע, זה יופי של מצלמה, תראי איזה איכות. אבל איך הסאונד? מעולה. אתה יודע שהיום היום הולדת שלי? לא באמת. כן. נו, חלס. כן. למה לא אמרת לי? כי לא רציתי שתרד עליי. למה? אבל היינו מרימים. אוי, אה, באוזניים! נכון! אה, רגע, בני! באמת, נכון? עכשיו, ב-13 היה! די! ניי, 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 ניי. אבל את בת כלום, 24, לא? 28. בוא נה, התבגרנו. בן כמה אתה? בסדר. בסדר, התבגרנו, לא, כבר התבגרנו. אני יודעת, הוא בן 32, אני אסתי אף תחקיר. 4. כאילו, אני יודע, אז אני לא... גם האלתור, הוא יבוא לי ממקום מוכר. אני חזרתי הביתה, ניקיטה כבר ישן. השעה עכשיו 12:22 בלילה. זה אומר שהיום הולדת שלי נגמרה, זהו, זה כבר לא היום שלי. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם איתי, היו לי באמת יומיים מושלמים, אני כל כך שמחה, לא באתי עם ציפיות, שזה תמיד טוב, זה פשוט היה הכי טוב שיכולתי לבקש, ואני מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם, שתגשימו את החלומות שלכם, שתזכו לאושר, בריאות, כושר, אהבה. בקיצור, אני מאחלת לכם ברכת יום הולדת. ופשוט אל תפסיקו להאמין בעצמכם ולהקיף את עצמכם באנשים שאתם אוהבים ושעושים לכם טוב. אוהבת אתכם מלא מלא, שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביוש.
time and I'll soon be winning. I'm the heathens, got will, got fight, got pride, got reason.